הולכים היום לשיעור מקל של מטאטא, אז אני מקווה שהכנתם מזרן בצד בינתיים, ואנחנו מתחילים. רגליים ורוחב עצמות האגן מקבילות, ידיים אוחזות את המקל ורוחב מפרקי הכתף. ניקח אוויר, נעלה זרועות, מבט מלווה ונוציץ. נרוקן את הבטן מהאוויר. ניקח אוויר, נשים לב שכשהידיים עולות, הכתפיים לא עולות אל האוזניים. להרגיע לגמרי את הכתפיים, מבט מלווה ולהוציא. לקחת אוויר, ידיים עולות ולהוציא. אנחנו נוסיף מעט פשיטה של גב. זרועות עולות, מבט מלווה, נפשוט מעט גב לאחור, ישבנים מתכווצים, בטן נאספת, ולאט לאט נוריד עם מבט. חמש כאלה. לקחת אוויר, מעט גב לאחור, ניקח אוויר, נוציא. ניקח אוויר, למלא את כלוב הצלעות באוויר ולרוקן. עוד שלוש. פעמיים. אחרון. ונשחרר. נאחוז המקל, אני אוחזת אותו באותו רוחב, יד מעל ראש, אמה מקבילה לרצפה, יד אחת מושכת למעלה, יד שנייה מושכת למטה, התנגדות משני הצדדים, וסטטי לגמרי, למשוך חזק לשני הכיוונים, חזק חזק, להרגיש את שתי הזרועות עובדות, אבל בעיקר זרוע של היד העליונה, הזרוע האחורית חזק, גם אם יש רעידות, הנה אצלי זה רועד, חזק חזק להחזיק, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, לשחרר. צד שני, אמה מעל ראש, יד מושכת למטה, יד מושכת למעלה, להחזיק, להתנגד משני הכיוונים, לא להיבהל מרעידות, זה שריר שעובד, למתוח חזק ולשחרר. ידיים מעל ראש, להרגיע כתפיים, אחיזה טיפ טיפה יותר רחבה מרוחב הכתפיים ומתיחה צידית. כשאני מותחת הצידה, אני מוציאה את האגן לכיוון השני, הראש בין הזרועות, כל הצד נמתח. חוזרת למרכז, שני מעגלים, ידיים ישרות, מקל מתקרב אל הגוף, מרפקים גבוהים למעלה. מקל אל הגוף למעלה ומתיחה צידית לצד השני, להביט אל המקל שמתקרב אל הרצפה. לשעות רגע ולחזור, שני מעגלים, אחת, שתיים, להרחיק מקל מגוף, ועכשיו שכמות מתקרבות אל הצד, מבט מלווה, להחזיר, אחת, למעלה, שתיים, למעלה, אל הצד, עוד אל הצד, לחזור, אחת, שתיים, אל הצד, לחזור, אחת, שתיים, למעלה, אל הצד, אגן יוצא, מבט למטה, למעלה, אחת, שתיים, אל הצד,
והחזור. אחת. שתיים. אל הצד. חזור למעלה. אחת. שתיים. אל הצד. למרכז. אחת. שתיים. אל הצד. נסו להפנות כל פעם את הראש. תנועתיות לשרירי הצוואר. גם למעלה. שתיים. אל הצד. למעלה. זרועות מתחממות, עובדות היטב. אחת. שתיים. אל הצד. למעלה. עוד פעם אחת לכל צד. אחת. שתיים. אל הצד. חזרה. אחרון. אחת. שתיים. אל הצד. לחזור. ואחת. נפעלתי את המצלמה. כן. שתיים. ולשחרר רגע. רגליים שוב ברוחב עצמות האגן, ידיים למעלה, ואנחנו עושים מעגלים שלמים אל הצד עם אגן, ראש קדימה משוחרר, ראש בין זרועות, ואני עולה. ולצד ממנו באנו, מעגל, ראש בין זרועות, ולעלות ולרדת. לשחרר את הראש במרכז ולעלות מהשרירים האלכסונים של הבטן. פעם הצד הזה ופעם הצד הזה. עוד פעמיים. אחרון. ולשחרר. אוקיי. ידיים הולכות לשרוף עכשיו, לא להפסיק, זה רק שרירים שעובדים. אחיזה קצת יותר רחבה של המקל. רגליים שוב ברוחב עצמות האגן. ידיים למעלה ולהרחיק אותם לאחור. ממש להרחיק, להרגיש כבר קירוב שכמות לא מקסימלי. אנחנו מתחילים לצד ימין. יד לצד ימין ישרה, יד שנייה כפופה, ושימו לב, המקל מאחורי שכמות. החזרתי חזרה למעלה. מבט אל היד המתיישרת ולחזור. מבט ולחזור. שימו לב, המקל כל הזמן מקביל לרצפה, והראש לא הולך קדימה. המקל הולך לאחור מאחורי שכמות וחזרה. לבו את היד המתיישרת עם מבט. התחלנו. אחת. שתיים. זוכרים שגם אם שורף לא מפסיקים. שלוש. זה רק שריר שעובד ועובד טוב. ארבע. הרי אין לו בכלל משקל למקל. חמש. שש. שבע. שמונה. למעלה צד שני. אחת. למעלה. שתיים, למעלה, שלוש, למעלה, מתחיל לשרוף, ארבע, למעלה, חמש, למעלה. שימו לב, היד השמאלית כל הזמן ישרה, רק היד הימינית מתכופפת, מתיישרת. עוד ארבע, מבט, שלוש, שתיים, אחת, להישאר למעלה, ואנחנו עושים את זה עכשיו באופן רציף. ימינה, שמאלה למעלה, עם מבט, מאחורי שכמות למעלה. המקל כל הזמן מקביל לרצפה, ידיים עובדות, השכמות שורפות. להמשיך, חמש, שש,
ארבע. לא למהר. שלוש. שתיים. אחת. נשארנו למעלה ובלי הפסקה. שמונה מעגלים לצד השני. שמאל הימין למעלה. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. ולהישאר פה. להחליק את המקל מאחורי שכמות ואת הידיים עד הקצוות. להישאר פה. חגורת הכתפיים פתוחה וניעות. אחת. שתיים. חזרה. אחת. שתיים. לפצל עמוד שדרה. המקל דואג שהשכמות תהיינה פרוסות. כל חגורת הכתפיים פתוחה. אחת. שתיים. אחת. שתיים. להביט לאחור בנייה השנייה, ממש לפתל. אחת. שתיים. אחת. שתיים. עוד קצת. אחת. שתיים. פעמיים. שתיים. אחת. שתיים. אחרון לכל צד. אחת. שתיים. אחת. שתיים. ונשארנו במרכז. הידיים אוחזות את המקל בקצוות והמקל מאחורי שכמות. לאט לאט אנחנו מורידים ראש, בטן נאספת, סנטר מתקרב אל חזה, מתקרב אל רגליים, ראש נשלח ראשון ובגב ישר אני עולה למעלה. הסנטר מתקרב אל חזה, בטן נאספת ובגב עגול אני יורדת למטה ומקרבת את הראש כמה שיותר אל הרגליים. ראש עולה ראשון, כמו נחש קוברה, ובגב ישר אני עולה. שתיים, לרדת. ראש, גב ישר, בטן אסופה, ולעלות. ארבע. גב ישר, לעלות. ברכיים לא מתכופפות. בטן אספת. לרדת נמוך. ראש עולה, ובגב ישר, ובטן אסופה, לעלות. עוד פעמיים. אחרון. גב עגול. לרדת נמוך. בתנועה הפוכה. אני שולחת גב ישר, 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 ישר. ורק כשאני כבר לא יכולה, מעגלת את הגב ועולה בגב עגול וראש עולה אחרון. ושולחת גוף. קדימה, מעגלת גב, ראש עולה אחרון, ושלחתי לעגל ולעלות. עוד שלוש, לשלוח. פעמיים. אחרון חביב שלחתי. ונשארתי פה. להשאיר את הידיים. אך! איזה מכה קיבלתי באצבע. אני לוקחת מזרון כדי לא להחליק. הידיים נשארות. המקל מאחורי השכמות. טרן אאוט, כפות רגליים פונות החוצה, פיסוק גדול. רגל מתכופפת ואני מנסה לגעת עם המקל ברצפה. מיישרת רגל, חוזרת למרכז. צד שני. ליישר. מצד אל צד. עד הרצפה, לסקוף גב. עד הרצפה, מצד. עד למטה אם אפשר, לצד. מצד אל צד. מצד אל צד. עוד קצת. ארבע.
3. פעמיים, 2. אחרון לכל צד. להישאר פה. רגליים מקבילות, לא בטרנאוט. הרגליים נשארות ישרות, אין כיפוף של ברכיים. אני מפתלת עמוד שדרה ומנסה להגיע לכיוון הרגל הנגדית עד למטה. חוזרת למרכז, לא לכפוף פה ברכיים. ולאט לאט לנסות להגדיל טווחי תנועה ולהגיע הכי קרוב שאפשר אל הרגל הנגדית. לאט, לדייק את התנועה. דיוק, איכות. הרבה יותר חשובה מהכמות ומהמהירות. אז לאט, לדייק, לנסות להגדיל טווחי תנועה. עוד 4. שלוש. פעמיים. איזה פיתול בעמוד השדרה. פעם אחרונה לכל צד. ולהישאר פה. נוציא את המקל, נוביל אותו מול החזה, נצמצם מעט את הפיסוק, נישאר בפיסוק. פיסוק, אבל לא פיסוק רחב. נביט רגע למטה, נכפוף ברכיים עד שאין את הסטרנה את בעונות הרגליים. אנחנו פה, אני לא רואה את בעונות הרגליים. גלגולי אגן, בלי שהברכיים עולות יורדות. נשאר כל הזמן בגובה הזה שהברכיים מסתירות את הבעונות, ולנסות להפריד את תנועת האגן, ורק לגלגל פה אגן. יש לנו פה מתיחה של פנים ירך ותנועתיות של האגן. ולצד השני 5 מעגלים, 1, 2, 3, 4, 5. נשארתי באותו מנח, עצם הפיוביס, העצם של הפיפי. קדימה, ישבנים מתכווצים, ואחורה ליצור קערה בגב תחתון. קדימה, אחורה. קדימה, אחורה. רק לכווץ ישבנים חזק, וליצור קשת בגב התחתון, קערה, אחורה. קדימה, אחורה. עוד 4. תרגישו את זה היטב פה בפנים ירך את המתיחה. 3, 2. להישאר פה עם הקדימה ורק ניעות קדימה. ישבנים כל הזמן מקובצים. טיפה אני מרפה ושוב מקווצת. 3, 2. האחת להחזיק מקובץ ולשחרר. לצמצם פיסוק ולשחרר מעט את הרגליים. אני לוקחת את המקל לאחורי ישבן, ידיים אוחזות אחיזה רחבה יותר, ומרחיקה אותו מהישבן. רגליים ברוחב עצמות האגן. אני עולה גבוה על הבעונות, ושולחת הזרועות למעלה, בלי שהכתפיים יעלו אל האוזניים. חוזרת, לא מקרבת את המקל חזרה אל הגוף, מעבירה משקל אל העקבים, ושוב עולה גבוה. שולחת זרועות לאחור, נסו להגיע לגובה מפרקי כתף. לחזור ולהעביר משקל. לעלות. לא לשכוח, לנשום, לאסוף בטן כל הזמן. עוד 4. העליתי. 3. 2. ואני נשארת גבוה על הבעונות, ורק מעלה זרועות. 2, 3, רחוק מהגוף. 4, 5, גבוה יותר. 6, 7, 8, הורדתי עקבים, ראש יורד, ואני שולחת את הזרועות רחוק. עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. ולאט לאט לעלות ולשחרר. אחיזה רחבה של המקל. רגליים, שוב, ברוחב עצמות האגן,
כל אחד מוצא את המקום שבו הוא יכול בזרועות ישרות להעביר את המקל לאחור, מבלי שיש כל מיני כאלה, אוקיי? אם אתם זקוקים לאחיזה רחבה יותר, ואם זה הולך בקלות, אז צמצמו את האחיזה על המקל. תנועה של מפרק הכתף מאוד מאוד חשובה, מאוד חשוב לשמר אותה לאחור וחזרה, בלי שכתפיים עולות אל האוזניים. עוד שלוש, שתיים, אחרון, ולשחרר, לשחרר את הרגליים. שוב, צריכים פה איזשהו מצע מחוספס כדי שהמקל לא יחליק. אני מניחה את המקל בהברגה, ככה הוא יותר מחוספס, פחות מחליק, נועצת אותו בשטיח או במזרון שיש לכם, עומדת בצידו, רגל נגדית, כפופה באוויר, יד מאחורי ראש. יש, אנחנו מתחילים. שלחתי את הרגל בקרוס על הבעונות, גב ישר כמו המקל, ירדתי נמוך. מפה, מהמקום הנמוך הזה, אני נעזרת במקל, עולה ומקרבת את הברך אל המרפק, ושולחת. יורדת ומקרבת, ושולחת. יורדת ומקרבת, ושולחת רחוק עקב באוויר. יורדת נמוך, נעזרת במקל, קירוב. עכשיו, הקירוב הוא לא פה, הוא בפתיחה של מפרק הירך, לקרב פה לכווץ מותנית, ואחורה, לרדת, ו... ו... לרדת, ו... ו... לרדת, ו... עוד פעמיים, ירדתי. לקרב, אחרון, לרדת, לקרב, לרדת, לשלוח את הרגל רחוק, turn out ברגל הקדמית, הירך גם כן פתוחה לחוצה, יד, גב זקוף, בטן אסופה, ואני יורדת נמוך. יורדת, עולה קטן, שתי ברכיים נשארות כפופות, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, להחזיק רגע למטה ולאט לאט לעלות. אוקיי, ברך אל מרפק ורגל מתיישרת בפוינט הצידה. קיבוץ וליישר. שתיים, ליישר. שלוש, ליישר. ארבע, ליישר. חמש, ליישר. שש, ליישר. שבע, ליישר, שמונה, ליישר, ולהוביל את הרגל, אותה רגל כפופה אל התקרה. שימו לכם את המקל, שיהיה לכם לתמיכה, יד על מותן, קרבו את העקב אל הישבן, תרימו ברך, כאילו קשרתם את השוק אל הירך. כך קרוב העקב צריך להיות אל הישבן. רגל נשלחת לאחור עקב אל הישבן, ועולה אל התקרה. שום תזוזה בפלג גוף עליון. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחרון, להישאר עם הברך אל התקרה. יש לנו את המקל, פתיחה נדיבה, תנועה מתוך מפרק הירך. נסו לעלות את הברך גבוה, שתעבור את גובה מפרק הירך, והתנועה היא ממפרק הירך החוצה. יש לנו את המקל להיעזר בו. תנועה נדיבה. עוד ארבע. שלוש. שתיים. אחרון, שלחתי את הרגל לאחור ואת המקל קדימה. ידיים על מקל, אני אסתובב שתראו אותי, אותה רגל נשלחה לאחור. תנסו, תביטו על המפגש בין המקל לבין הרצפה, כדי שתתייצבו פה. רגל עולה לגובה מפרק ירך, ומפה ניעות. קטן,
לגובה וחזרה, תנועה מאוד קטנה, ישבן מקובץ. מבט כל הזמן אל המקל, זה מאוד עוזר בשיווי המשקל. עוד 4, 3, 2, נשארתי עם הרגל באוויר, 5 שניות על רגל עמידה רכות. 1, 2, 3, 4, 5, עליתי למעלה, נשארתי עם הרגל באוויר, לקחתי את המקל. הנחתי אותו עם היד הנגדית על חוץ כף רגל, יד על מותן, 8 ענפות של רגל הצידה וסיימנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ולשחרר, לשחרר, לשחרר. רגל העמידה כואבת, אבל מיד אנחנו עוברים לעבוד איתה ושכחנו מהכאב. צד שני, אז המקל לצד הרגל, והרגל הנגדית עולה, ואני נתמכת במקל, יד מאחורי ראש, שולחת רגל בקרוס על הבעונות, גב ישר, למשוך אותו מעט לאחור, ירך קדמית החוצה, גם כף רגל קדמית, לרדת נמוך, ומהמקום הנמוך הזה להיעזר במקל, ולעלות, לקרב את הברך אל המרפק, ולרדת. מרפק אל ברך, הופ, ולרדת. 3, לעלות. 4, לעלות. 5, לעלות. 6, לעלות. 7, לעלות. 8, להישאר פה. כמה שיותר לפתוח את כף הרגל החוצה, להוביל גב לאחור, גב זקוף, בטן אסופה, לרדת נמוך, לעלות קטן. 2, 3, 4, 5, 6, 7, להישאר למטה להחזיק. 5, 4, 3, 2, 1, להיעזר במקל ולעלות, לקרב את המרפק אל הברך ולשלוח רגל בפוינט הצידה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, אחרון, 8, הרגל כפופה לפנים, יד על מותן, מקל לצידי גוף, לקרב הכבל הישבן, רגל לאחור כפופה הכבל הישבן ואל התקרה. שום תזוזה בפלג גוף עליון. 2, 3, 4, איזה חום, 5, 6, 7, 8, ברך אל התקרה ופתיחה, תנועה, מפרק ירך, כמה שיותר לעלות ברך וכמה שיותר תנועה נדיבה של מפרק הירך. 5, 4, 3, 2, 1, שלחתי את הרגל לאחור, אותה רגל, רגל עולה, ידיים על מקל, מבט על המפגש, לעלות את הרגל לגובה מפרק ירך וניעות קטנות. קטנות, מגובה מפרק ירך ומעלה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, להחזיק 5 שניות על רגל העמידה, קטנות ורקות. 1, 2, 3, 4, 5, לעלות עם הרגל באוויר. לקחת את המקל, להניח אותו על צד כף רגל עם יד נגדית, יד על מותן, להניף 8. 1, תכף משחררים. 2, 3, 4, גבוה. 5, 6, 7, 8, ולשחרר, לשחרר את הרגליים. הנה אנחנו משחררים.
שוב, אני לא צריכה את המזרון חוץ מאשר שהמקל לא יחליק לי. אני נעמדת מאחורי המקל, רגליים ברוחב עצמות האגן, ידיים אוחזות מקל, המקל בדיוק מול הגוף. אני עולה גבוה על הבעונות ואנחנו משחררים. הכאב יורד, הכאב שני. רגל, רגל. תנסו להרגיש שכל המשקל על הבוין הגדולה כשאתם עולים למעלה. רגל, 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 רגל. עוד קצת. רגל, רגל, רגל. 4, 3, 2, 1. נשארתי פה גבוה גבוה על הבעונות. 8 כפול 3, 8, 8, 8, עקבים יורדים. מי שעשה את השיעור ביום שלישי, אולי תפוס לו התאומים. זה עובד ומשחרר. בו זמנית, התחלנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ולשחרר. Turn out. עקבים צמודים, רגליים צמודות. פנים ברך, גם צמוד. צ'רלי צ'אפלין, המקל במרכז. רגל הצידה בטרן אאוט. לרדת נמוך, ממש ממש נמוך. לקרב את העקבים שהברכיים כפופות ולסגור חזק, כאילו סגרנו פה ריצ'ראץ', להפעיל פנים ירך. הצידה, לרדת. עקבים, לסגור. הצידה, לרדת. עקבים, סגירה. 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 פעמיים לכל צד. עקבים, סגירה. הצידה, לרדת. עקבים, סגירה. אחרון לכל צד. עקבים, לסגור חזק. אחרון, עקבים, סגירה. ולשחרר מעט את הרגליים. אוקיי. פיסוק. מקל לפנינו. לא גדול מדי, אבל פיסוק. מקווה שהמקל לא יעוף לי פה. ירדנו למטה נמוך, להוריד אגן נמוך. נשים לב שברכיים לא עוברות בעונות, כך תדעו שאתם בסדר ולא מעמיסים על המפרקים. ירדתי נמוך, השארתי רגליים. לרדת, ליישר. זה השחרור שלנו. זאת רק תנועה. נסו לרדת נמוך יותר ולעלות. 3, 2, נשארנו למטה. לעלות עקב אחד, להתחיל להחליף. עקב, עקב, אין תזוזה בגוף, רק עקבים. לא להעביר משקל מצד אל צד. להישאר חזק במרכז, ורק עקב, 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 עקב. תוך כדי תנועת העקבים, נסו להוריד אגן עוד למטה, ולהמשיך לעבוד. עקב, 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 עקב. 4, 3, 2, 1, להניח את העקבים ולעלות ליישר. 2, ליישר, 3, 4, נשארתי למטה. לעלות עקב אחד גבוה באוויר, אבל לשמור את המשקל של הגוף במרכז. עקב אחד גבוה, לרדת למטה 8 הולך לשרוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, להחזיק, להניח את העקב, לעלות עקב שני ו8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, להניח, ליישר, לרדת, להתרחק עם הגוף מהמקל, לרדת עם גב זקוף. 3, 4, 5, נשארתי למטה. 2 עקבים באוויר, לעלות ולהתחיל ניעות למטה. 1,
שורף. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. להישאר פה, עקבים באוויר, למי שקשה מוריד עקבים וממשיך. אני הולכת יד, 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 מתקרבת על המקל עד למטה ועולה בחזרה, לא עד למעלה. ברכיים כל הזמן כפופות, עקבים באוויר. לרדת, לעלות, לרדת, לעלות, רק עוד פעמיים, לרדת, לעלות, פעם אחרונה, לרדת, להחזיק את המקל בידיים, להשאיר עקבים באוויר, להוביל זרועות למישור האוזניים ולהחזיק, גם אם יש רעידות הכל טוב. שלוש, ארבע, חמש, ולשחרר. איזה עבודה נהדרת. מקל, לנעוץ אותו ברצפה או במזרון וללפף את הרגל על המקל, יד על מותן, ברך עולה, יורדת. זה רק שחרור. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לשחרר את הליפוף. צד שני, יד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולשחרר, לשחרר. אוקיי, מקל בידיים, רול דאון למטה, חוליה אחר חוליה, להניח את המקל על הרצפה, לא על המזרון, ולאט לאט לעלות. אני נעמדת על המקל כשקשת כף הרגל על המקל והבעונות באוויר. לא נעים כל כך, אבל בריא מאוד, אז הבעונות באוויר, ידיים שלובות מאחורי ראש, אני יורדת לקריאה, נמוך ועולה. כל אחד על פי יכולתו, לרדת ולעלות. לרדת ולעלות. פעמיים, לרדת לעלות, לרדת, לעלות, לרדת, להישאר פה וללכת עם הידיים לאחור. רגע, אני אתקדם קצת. אז אני רק עם העקבים, הלכתי עם הידיים לאחור איך שנוח. האגן יכול להיות משוחרר, לא גבוה, לא נמוך. ורק משחק עם כפות הרגליים. פלקס חזק, פוינט, אני עוברת את המקל ואני בפוינט ואני עוד שולחת גוף קדימה. פלקס ופוינט, פלקס ופוינט, עוד פעמיים, פלקס ופוינט. נשארתי פה בפלקס חזק, למשוך אליכם בעונות, להישאר על העקב, לשלוח רגל, מעגלים ענקיים של רגל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להחזיר רק את העקב, רגל שנייה עולה באוויר, מעגלים ענקיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להחזיר את העקב, לעבור אל הבעונות, לעלות גבוה ולאט לאט לנסות להוריד ראש למטה, תרגישו את השכמות, להחזיק פה רגע, להניח בחזרה עקבים ולהתחיל להתקדם עם הידיים עד שאני עוברת את המקל ומתקדמת קדימה. תראו, לא מתקדמת, הברכיים נשארות פה באוויר. אני רק מקרבת אותם אל המזרון, אבל הם באוויר. אני מניחה את הבעונות, את גף כף רגל, את עצמות המסרק על המקל, ומיישרת מעט בחזרה. אתם תרגישו זרמים, מאוד מאוד בריא. שתי הברכיים באוויר, שלוש, ארבע, חמש, להחזיר, להניח בעונות של רגל שנייה, ורק לגלגל. אחת, גף כף רגל, עצמות המסרק, שתיים, הזרמים, אנחנו מזרימים שם דם וממש מרגישים זרמים. עוד שלוש, שתיים, האחת, להניח את הברכיים, ישבה לעקבים, זרועות מתוחות לפנים, עם תוח, לאט לאט לעלות בגב עגול ולקחת את המקל.
המקל נעוץ במזרון. שימו לב, הזרוע ישרה לגמרי, המרפק פה לא כפוף בגובה של מפרק הכתף. יד שנייה על המזרן, ממש לישר, למתוח פה את היד, יד שנייה מתחת למפרקי הכתף, וברכיים מתחת למפרקי הרך. לאט לאט אני מנתקת את הרגל הנגדית, כשעצמות האגן פונות אל המזרון בפוינט, ורק קניות של רגל. קטן, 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 מגובה מפרק ירך ומעלה. עוד ארבע, שלוש, שתיים, נשארתי פה. אני מקרבת אליי את המקל ובגב עגול, מקרבת מצח אל ברך ומניפה מעט. גב מתעגל ושלחתי למעלה. גב ולשלוח. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחרון, להישאר פה. רק הרגל שבאוויר, הצידה בגובה, שמונה, סיימנו. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, להניח, להניח רגע את המקל, ישבן לאחור, למתוח ולנוח. ולעלות, להעביר את המקל, אוי, השיער מפריע לי עם המדונה הזאת, להעביר את המקל ליד השנייה, יד ישרה, בגובה של מפרק הכתף. את היד השנייה אני ממקמת מתחת למפרק הכתף, ברכיים, מתחת מפרקי ירך, שולחת רגל ישרה לגובה מפרק ירך בפוינט, להרגיש את האורך בין הבעונות לאצבעות. רגל עולה, אחת, שתיים, קטן, ישבן כל הזמן מקובץ, עצמות אגן פונות אל המזרון. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, להישאר. להגל גב, מצח אל ברך ולהניף. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, להישאר פה עם הרגל באוויר, רגל הצידה, שום דבר לא זז. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לשחרר, להניח מקל, ישבן לעקבים, למשוך זרועות מתוחות קדימה ולנוח רגע. ולאט לאט לעלות. אני עוברת לשכיבה על הבטן. אוי, כל פעם אני שוכחת שיש לי פה מדונה. ידיים על מקל, מצח נח על מזרון, ולהניח גם את גב כף רגל על המזרון. לאט לאט אני מגלגלת אליי את המקל ומעלה את כל פלג גוף עליון, כולל בטן אסופה. כשאני מחזירה את המצח, אני מנתקת את שתי הרגליים מהירכיים, מניחה רגליים, מעלה, עד שזה נראה כמו סוס נדנדה. להעלות את הרגליים גבוה. שלוש, ארבע, חמש, ולשחרר. תניחו את הידיים מתחת לחזה, תנצו את בעונות הרגליים ותעלו לעמידת שש. תמיד זה מעמיס מעט על גב תחתון, לכן גלגולי אגן. ולצד השני גלגולי אגן. ולעבור לעמידת ברכיים, סט אחרון להיום. וואי, כשנכנסתי לפה היה פה חימום, אז נורא נורא חם פה, למרות שקיביתי. מקל, נעוץ, ברכיים ורגל, הכל באותו קו. היד כפופה מעט על המקל, יד אל התקרה, אני נתמכת במקל, ומעלה את הרגל כמה שיותר גבוה בפוינט. מפה ניעות. אחת, קטן,
שתיים, רגל כל הזמן בגובה, כל הזמן בפוינט, ואז הארבע ראשי עובד חזק. עוד ארבע, שלוש, שתיים, נשארתי פה להשחיל את היד בחלון עמוך, ויד על התקרה, הרגל נשארת באוויר. שתיים, שלוש, חוט ומחת עמוק, עוד פעמיים, ארבע, חמש, אחרון, להניח את הרגל, לתפוס בחלק העליון של המקל ולמתוח, למתוח, למתוח חזק, להעביר את המקל אל היד השנייה ולרדת אל האמה. הנחתי את האמה מרפק מתחת למפרק כתף והאמה כלפי פנים, קדימה. תפסתי את המקל עם היד, העברתי אותו חזרה ליד השנייה, כשהיד קרובה אל הרצפה. את היד העליונה אני תופסת לא כך, אלא מבפנים. מיישרת את הרגל התחתונה, כל המשקל על מפרק הירך, ורגל עליונה כפופה מלפנים. היא תעזור לנו להעלות את האגן. לאט לאט הידיים והרגל והאגן עולה באוויר. הרגל הכפופה לאחור וקדימה. לאחור וקדימה. לאחור וקדימה. רק עוד שלוש. אחת. כל כף הרגל להניח מאחור קדימה. פעמיים. אחרון, תנסו לשלוח את הרגל כשהאגן באוויר ישרה ולהחזיק ולשחרר. מעולה. שיבת רקדנית, מקל רגע בצד ולמתוח גוף אל הצד עד למטה. לי פה מפריעה מדונה. ולאט לאט אנחנו עולים אל הצד השני. מקל נעוץ. ברכיים, מקל רגל, הכל באותו קו. יד אל התקרה, נתמכתי במקל, ולאט לאט העליתי רגל לגובה מפרק ירך בפוינט. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, להישאר עם הרגל באוויר, להשחיל את היד עמוק פנימה, ואל התקרה. שתיים, אל התקרה, שלוש, אל התקרה, עוד פעמיים, ארבע, אל התקרה, חמש, אחרון, אל התקרה, להניח את הרגל, לתפוס את המקל למעלה בקצה ולמתוח, למתוח, למתוח, להעביר לרגע את המקל ליד השנייה כדי לרדת אל האמה, יד קדימה, אמה קדימה, כף יד, מרפק מתחת למפרק כתף, להחזיר בחזרה את המקל אל היד ולאחוז מבפנים. הרגל התחתונה מתיישרת קו ישר מהמרפק על מפרק האגן וכף הרגל קדימה. ולאט לאט אני מרימה את הגוף. הרגל הזאת היא זאת שמחזיקה אותי והזרועות. רגל לאחור, כל כף הרגל. חמש. ארבע. שלוש, שתיים, אחת, נסו ליישר פה רגל, לשמור אגן באוויר ולהחזיק ולשחרר. שיבת רקדנית, מקל לפנינו ולמתוח גוף. ולאט לאט לעלות, עמידת ברכיים. לנעוץ את המקל, לנעוץ את בעונות כפות הרגליים, להחזיק חזק, לנתק פה את הברכיים, לעלות ולהכניס את הראש בין הזרועות. עקבים אל הרצפה, תרחיקו מקל ותורידו עוד את הראש ותרגישו את הקירוב של השכמות. קחו את האגן לאחור, להעביר משקל על העקבים וקדימה אל הבעונות מבלי שאנחנו מנתקים עקבים. זרועות ממש כאילו מוציאים לנו אותם מתוך המפרק. קדימה ואחורה.
אל העקבים למשוך אגן, ואל הבעונות להעביר משקל. עוד פעמיים. פעם אחרונה ובגב הגול, נעלה למעלה. תניחו את המקל. מבט אליי, וניקח אוויר. כף אל כף, נוציא אל המרכז. וממרכז הגוף ניקח אוויר, ונוציא. תודה רבה שהייתם איתי.